שלום וברכה. היום נלמד הלכה הקשורה לתקופה של תקופת הקורונה, הלכה קשורה למסכות. אדם מגיע לחתונה, מכבדים אותו להיות עד, עדי קידושין. הוא שומר על הכללים, שם מסכה על אפו ועל פיו. האם צריך בעדות להוציא את זה או לא? שהרי צריך לראות מי העדים. זה השאלה, צריך לראות את העדים או צריך לראות את החתן והכלה? חתן וכלה ודאי לא ישימו מסכה. גם יותר יפה לחופה. אז שומרים קצת מרחק, הכל בסדר. ולראות אותם, רואים אותם. העדים, מה זה משנה אם העדים רואים אותם או לא? נגיד, העד הזה בא כולו מחוסה. מי? הוא העיקר שראה, לא צריך שירו את העדים. נכון שהחתן צריך לייחד עדים, אז אין בעיה. התחלה רואה אותם, עוד בעריכת הכתובה, אומר להם, אתם עדיי. אמר להם, אתם עדיי, ראה אותם, יודע מי הם, ראובן ושמעון. אין קרבה, לא להם, לא לחתן, לא לכלה, לא ביניהם, הכל בסדר. עכשיו, אתם עדיי, נגמר הסיפור. הוא צריך לראות אותם, הוא לא צריך לראות אותם, הם צריכים לראות אותו. לכן, בעיקר הדין, אין שום בעיה שיהיו עם מסכה. רבים אומרים, מה העדות שאתה יכול להזימה? מה קשור לזה יכול להזימה? ודאי שאפשר להזים אותה. יעיד שהוא כדי ראה את החופה, יכולים להגיד, אדוני, לא, היית איתנו במקום אחר. זה עדות שאתה יכול להזימה. מה זה שאני מחוסה או לא מחוסה? מה זה עדות שאתה יכול להזימה? צריכים שיבואו שתי עדים ויגידו, אדוני, איך תמיד שראית שהוא התחתן איתה בבאר שבע? היית איתנו אותו בלונדון. זה נקרא עדים זוממים. נו, מה זה קשור למסכה? יכולים גם להגיד עליהם, הייתם איתנו. מה זה קשור? לא מבין מה הפלפול הזה. ולכן הלכה למעשה אין בעיה. אם שהחתן נראה, שנייה מורידים, נגמר הסיפור, אין בזה חשש. תודה רבה וכל טוב.